היום בעזרת השם ניקח לעצמנו את עניין שמירת העיניים. נושא מאוד יקר, מאוד נכבד, אף על פי שהיום לא כל כך רגילים בעולם הכללי להקפיד על כך, אבל ננסה שבוע, איך כתוב, תאמו וראו כי טוב השם. חכמי הקבלה מציינים שגוף האדם מקביל לבית המקדש. בבית המקדש למשל היה מזבח שהיה מעכל את הבשר, לנו יש קיבה שמעכלת את האוכל. מנורה הייתה בבית המקדש, לנו יש עיניים שהן בבחינת המנורה שבבית המקדש. וכך כל המבנה של גוף האדם, כל האיברים, הכל מקביל אחד לשני. היכן נמצא קודש הקודשים שבאדם? המקום שבו היו עשרת הדיברות, לוחות הברית, ארון הקודש, המקום שהכהן גדול נכנס אליו פעם בשנה, בקיצור המקום הכי קדוש בעולם. היכן נמצא קודש הקודשים בגוף האדם? זהו המוח. המוח שנמצא שם בפסגת הראש, בפסגת הגוף. המוח שמפעיל את כל המערכות של הגוף. הוא הקודש קודשים שבאדם. חלונות הכניסה למוח הם חלונות הראייה, חלונות השמיעה. אדם שרואה מראה שאינו צנוע, אומרים המקובלים, הרי הוא כמעמיד צלם בהיכל. כאילו הכניס חלילה פסל לקודש הקודשים שבו, זה דבר שמזהם את האדם. אני לא מדבר כעת בעל ואישה שהם נשואים, אז ודאי ששם הכל אחרת, כי הם אדרבה, כגוף אחד, נשמה אחת. אבל ככל שאדם שומר על קדושת העיניים, הולך ברחוב, סרטים, מחפש איזה חדשות באינטרנט ונזהר שלא להיכנס למקומות שלא צריך להיכנס. דרך אגב, יש היום אמצעי חסימה מצוינים שאתה יכול לבחור לעצמך איזו רמת חסימה, כדי שבאמת אפילו ברגע של פיתוי לא ליפול באותה שעה. דבר שהוא מאוד מאוד חשוב לתת את החסימה הזו, תמיד יש גם את האופציה הזאת שאם אתה בשעה מסוימת צריך להיכנס לאתר מסוים שהחסימה לא מאפשרת להיכנס, אז אפשר באותה שעה לתת הוראה במחשב והמקום הזה נפתח. אבל לפחות שיהיה לך זמן להתבוננות, זמן למחשבה, ולא בבת אחת לגלות שנמצאים במקום שלא היינו רוצים ברגע של שפיות כן להיכנס אליו ולצפות בו. בכלל, העניין הזה של שמירת העיניים, דבר שמקדש את האדם, מטהר את מוחו, דעתו נעשית צלולה יותר, ולא רק מבחינת האישיות הרגילה של יצרים, מי שמגרה את עצמו, מחפש אחר כך איך לפרוק. מי שלא מגורה, יותר רגוע. אז ממילא חייו הרבה יותר טובים, הרבה יותר מסודרים. אבל זה לא נגמר בכך. ככל שהאדם שומר על קדושת העיניים, הוא מתקדש יותר, וזוכה להגיע להשגות רוחניות הרבה יותר גבוהות מאדם שאינו שומר על קדושת עיניו. ידוע שרבי ישראל אבוחצירא, הבבא סאלי, היה מקפיד ומחמיר אפילו יותר ממה שהתורה דורשת. יש הלכות שמתאימות לכולם. יש אנשים שמקדשים את עצמם בחומרות יתרות. והאדם הזה זכה לראייה שאנשים אחרים לא רואים. היה יכול לראות דרך קירות, היה יודע מה קורה במרחקים, דווקא על ידי שקידש את עצמו. על פי ההלכה, מותר לראות אישה. אישה שלבושה בלבוש צנוע, מותר לראות אותה. אסור להסתכל בה. יש הבדל בעברית בין המילה לראות ללהסתכל. ראייה זו בשטחיות. הסתכלות בעיון, בעמקות. אם היא אשתך, אז מותר גם להסתכל בה. אבל אם היא לא אשתך, מותר לראות אותה. אתה יושב עם מוכרת באיזה מקום, אתה לא צריך להביט רק ברצפה, אתה יכול לראות אותה. אבל לא להסתכל בה בעיון, לא להתבונן בה באופן שעלול חלילה לעורר את היצרים של האדם, אלא לחשוב על מה שאתה מדבר, הנושא הטכני שאתה מדבר עליו. אם היא בלבוש שאינו צנוע, צריך להשתדל עד כמה שבידך שאפילו לא לראות. אבל אם היא בלבוש צנוע, מותר לראות, רק אסור להסתכל. אגב, אם כל עם ישראל היה מקפיד על ההלכה הזאת, שמותר לראות ואסור להסתכל, כמה צרות היינו חוסכים מעצמנו מבחינת בתים שהתפרקו, דמעות של ילדים, גירושין, המון צער שבא לעולם בעקבות הבעיה הזו, שכשהאדם לא מקפיד על מה שהתורה אומרת, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. לטור כמו תייר, הוא לא יודע אפילו מאיפה הוא יוצא, הוא מסתובב בסמטאות שם, הוא מסתובב, מסתכל. אומרת התורה, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אל תיתן ללב להיות כמו תייר שנוטה ברגש לכיוונים מסוימים, או לעיניים להסתובב למקומות שלא צריך להסתובב שם. תשלוט בעצמך. שליטה עצמית זוהי גדולת האדם שמביאה אותו גם לחיי קדושה
וגם לחיים הרבה יותר טובים, הרבה יותר רגועים, הרבה יותר מאושרים. טוב לו במה שיש לו, הוא לא צריך לפזול החוצה. אני מדגיש שוב, העניין הזה הוא לא קל כל כך, לכן גם התלבטתי אם להכניס אותו כאן לפרויקט שלנו של האתגרים השבועיים, אבל אמרתי שבכל זאת, משום החשיבות שבדבר, והערך מוסף שניתן להפיק ממנו, כדאי לקחת אותו על עצמנו, לפחות לעלות מדרגה. כל אדם יראה את עצמו, מה הייתי עד היום, בוא נעלה מדרגה נוספת במה שאני יכול, במה שאני מסוגל, לפחות לשבוע הקרוב, מדי יום להקפיד יותר על שמירת העיניים. שיהיה בהצלחה לכולם והרבה סייעתא דשמיא, ושבזכות זה השם ייתן לכולם גם שפע וברכה בזוגיות, בחיים טובים ומאושרים.